אתה יוצא חוצה ליומיים. נפגש עם האנשים שפגעת בהם, ומבקש מהם סליחה. מה אתה אומר? את חושבת שיומיים יספיקו? אני חושבת שאתה מוכן. איפה אנחנו פוגשים את יוני יונה? הוא מגיע הביתה לביקור מכפר גמילה שהוא נמצא בו, ובגלל הסתבכות עניינים הוא כבר לא חוזר לשם. והוא גמול? כן, הוא מתחיל את העונה הגמול, כן, בהחלט. שתי קצת, מגיע לך. תגיד, למה? אתה יודע שאני הפסקתי. יש לו כחת, מה יש? אתה חתיכת חרה, אתה לא תפסיק עד שאני לא ייפול לגמרי, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לקבור אותי אתה רוצה? אני חושב שיוני מנסה לעשות תיקון בעונה הזאת. הוא בא לבקש סליחה, הוא בא לתקן, קצת מסתבך לו, אבל כמו תמיד, כוונותיו טובות. אני מקווה שלא עשית שטויות. אני חייב לשים את זה מאחורי שלי, אחרת אני אף פעם לא אצליח להתקדם. מה פתאום? מה בגלל הנרקומנים האלה בגמילה? תבין, הם לא אכפת להם שתשב בגמילה, העיקר שהשיטה שלהם לא תיפגע. יש לך בית, יוני, יש לך משפחה, זה יותר חשוב. בוא, צריך ללכת. יוני, תחשוב טוב לפני שאתה עושה שטויות. שירלי, שירלי, תסתכלי עליי, תסתכלי עליי. אני הכי בפוקוס שהייתי. תשמחי עליי. אתה ממשיך ללכלך ידיים? כן, אבל אחרי זה עם הרבה סבון לרחוץ אותם. אתה לא תירגע, אתה לא תרגיש סיפוק עד שאתה לא תגמור לכולנו את החיים, יא חתיכת חרה. איך נפלתי איתך שוב? איך? קיפיני מה? אני לא סומך עליך. לא עליך ולא על הגיס שלך. בצדק.